ובכן, אתה בהרצאה הראשונה, מרצה מאוד סולידי, עומד על הבמה ומסתכל עליך בקשיחות דרך המשקפיים שלו. שלום לכם תלמידים, הנושא של הקורס שלנו בסמסטר הזה יסודות תחום האופניים. נתחיל ממבוא קצר להיסטוריה של האופניים. מה זה אופניים? תרשמו, תרשמו, אחרת תיכשלו אחר כך במבחן. ובכן, האופניים זהו כלי רכב המורכב משני גלגלים. לפעמים יותר, אנחנו נתייחס לכך בהמשך. כידון, דוושות, תמסורת, שרשרת ובלם אשר מופעל בעת תנועה לאחור של הדוושות. הייעוד של האופניים מסעת אנשים ומסעות למטרות כלכלת המדינה וכן למטרות רווח בתנאי קפיטליזם. האופניים בנויים מפלדה ומפח והעוקף שלהם מצופה באור. לרוב זהו אור מלאכותי, תרשמו את ההגדרה. העוקף מיועד לתמיכת חלקו האחורי של הרוכב במנח יציב בזמן תנועת האופניים. שליטה באופניים. הרוכב, עוד לפני שהחל לרכוב, חייב להגדיר את היעד של הרכיבה, לוודא שמשטח הרכיבה לאורך כל הדרך המתוכננת אינו קשיח, וכן לוודא את התקינות של כלי הרכב. על מנת לוודא את תקינות כלי הרכב, יש לפנות למומחים אשר מחזיקים בציוד הנדרש לכך. בכדי לשנות את כיוון תנועת האופניים, יש לסובב בעדינות את הכידון עד שהאופניים יגיעו למנח הרצוי. במקביל עליכם כל הזמן ללחוץ על הדוושות על מנת לאפשר את תנועת האופניים קדימה. על מנת להבטיח את יציבות האופניים, זה חשוב במיוחד לגבי דגמים עם שני גלגלים, יש לסובב את הכידון לכיוון הצד אליו האופניים נוטים. בהתאם לכלל האמפירי, הסינוס של זווית ההטייה של הכידון הינו ביחס הפוך לריבוע של המהירות הזוויתית של סיבוב הגלגלים המחולק במשקל הנתון של רוכב האופניים. תרשמו את ההגדרה, רוכב אופניים זהו אדם מכל מין אשר מבצע תנועה באמצעות האופניים. נמשיך בתיאוריה של תחום האופניים, חישוב כמות החישורים בגלגל והמתיחות שלהם, צמיגים פנימיות והתאמה הדדית שלהם, ונטיל ועיקרון הפעולה שלו, סוגי תאי מטענים להעברת מסעות, יכולת הנסיעה של אופניים מסוגים שונים וניתוח ההשוואה ביניהם, תכונות רוכבי האופניים, החינוך וההדרכה שלהם, הכנת מדריכים בתחום האופניים ועצות יסודיות קצרות, הקשר בין ייצור האופניים והשימוש בהם לבין הכלכלה המדינית והכלכלה העולמית, היכולת התחרותית והרווחית של ייצור האופניים, ניתוח ההשוואה ביניהם באזורי העולם השונים. עצור! איך לעזאזל כל זה קשור לנער שרוכב על אופניים? זה לא קשור בכלל. תיאוריות לא עוזרות בשטח. בשטח עוזר רק ניסיון. סטארט-אפ,